הנתרן הוא כמו ספוג קטן שסופג אליו מים. ידעתם שכמו בכביש מהיר, גם בתוך העורקים שלכם יכול להיווצר פקק תנועה? יש מזונות שיוצרים את העומס, ויש כאלה שעוזרים לשחרר ולפתוח את הנתיב. היום נחשוף מי הם יוצרי הפקקים, ומי הוא בקר התנועה שחייב להיות שם כדי לאזן ולווסת את הלחץ דם. נבין איך פועל המנגנון שסופח נוזלים לכלי הדם, ואיך אפשר לתקן את התשתית של העורקים מבפנים. שלום, אני שירי נטורופטית, והמטרה שלי היא לפשט את המדע מאחורי שיפור איכות החיים. יוצר הפקקים הראשון והנפוץ ביותר הוא הנתרן או המלח. הטעות הנפוצה היא לחשוב שהוא נמצא רק במלחייה. האמת, כ-75% מהנתרן שאנחנו צורכים מתחבא במזון מעובד, רטבים ולחמים. למה הוא מזיק? הנתרן הוא כמו ספוג קטן שסופג אליו מים. כשיש יותר מדי נתרן, הוא מחזיק את עודף הנוזלים בתוך כלי הדם. מה שמעלה מיד את הנפח ואת הלחץ על הדפנות. הגורם השני והמפתיע הוא הסוכר. אם הנתרן מוסיף מכוניות הכביש, הסוכר פוגע בתשתית עצמה. צריכה גבוהה של סוכר יוצרת דלקתיות, ופוגעת בשכבה הפנימית והעדינה של כלי הדם, האנדותל. הפגיעה הזאת הופכת את העורקים שלנו לקשיחים ופחות גמישים. צינור קשיח שווה לחץ דם גבוה יותר. אז מי השחקן שיודע לפתוח את כל הפקק? הכירו את האשלגן. הוא פועל כבקר תנועה בשתי דרכים. קודם כל הוא מאותת לכליות לפנות את עודפי הנתרן. שנית, הוא מפעיל משאבות קטנות בתוך התאים שדוחפות את הנתרן העודף החוצה. בלי מספיק אשלגן, המשאבות האלה פשוט לא עובדות. המפתח הוא לא רק לקחת תוסף, אלא ליצור את היחס הנכון ביניהם דרך הצלחת. בפרק הבא נדבר על מזונות על שהם כמו תרופה טבעית לכלי הדם שלכם. עקבו אחריי כדי לגלות מה הם.